הבאת אותי, זה דרך האבות, זה דרך הבורות. קרה לך, מה קרה לך? תסתכל, תנשום את האוויר. פה הלך אברהם אבינו. אברהם אבינו, יעקב אבינו, הכל בסדר, אבל לא, זה לא למאה שלנו. זה לחמורים, לפרדים. להיזהר, להיזהר, לאט לאט. יש פה בורות, יש פה מטען ממש יקר מאחורה. מה מטען יקר? כולה איזה חבית יין שישמע. זה לא סתם יין. זה יין עם טעם מיוחד. זה יין עם ריח מיוחד. זה יין עם מנגינה מיוחדת. וכולם מקבלים, מקבלים עליהם עול מלכות שמיים, שמיים זה מזה. וכולם מקבלים, מקבלים עליהם עול מלכות שמיים, שמיים זה מזה. איך שאתה לוחץ, אני אומר אותך באיזה מעגל, כולם מקבלים. אתה חוטף שוק. זה רגע כאילו שאתה מבין שהגעת למקום אחר, זה בהחלט מקום אחר, מקום חיים. כולם זה כולם. הקטן מקבל מהגדול, הגדול מהקטן. לכל אחד יש מתנה, יש לו בריאה. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, והוא מיוחד במינו. באמת מיוחד במינו. כולם מקבלים, מקבלים עליהם. עול מלכות שמיים, שמיים זה מזה. קיבלתי מהישיבה חברות. כל העולם הרוחני שלי התפתח שם. יש לי חברות השבועית. עם חבר שלי מהכיתה, ממקור חיים. המסרים של הרב שטיינזלץ, שלא לישון את החיים, כל הזמן להיות עם בערה, זה מחיה אותי. אתה מרגיש לאורך החיים ששום דבר לא משתווה לעוצמה של הארבע שנים האלה. היכולת הזאת להבין שאתה לא רק חבר של החברים שלך. היכולת להבין שכולנו משפחה אחת, היא דבר שהיה מיוחד בעיניי אז ומיוחד בעיניי גם היום. וזה קשור גם ללמידה ממעגלים. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יושב בתוך מעגל וכולם יצביעו עליו עם מלא אלוקים וזה. שהמרחק של כל אחד במעגל מהמרכז הוא מרחק שווה. אז במובן מסוים כולם קרובים למקור באותה צורה. כל אחד יש לו חלק אלוק המעל בתוכו, אז לכן אפשר ללמוד ממנו. זה כמו שאתה זורק. אבן במרכז המעגל, התחות שלו משתות ומתמשתות. כולם מקבלים, כולם מקבלים. מתי אני מקבל? אני מהבוקר על הרגליים. מעמיס, מוביל, בורות. תן לי כוסית אחת! הגרון יבש! חכה, חכה, אמרתי לך. כולנו משתה לחיים. כשנגיע ליד. כולם מקבלים, מקבלים עליהם. אחרי 36 שנה אנחנו מתפללים שהמקום החדש יוכל לאפשר עוד פעילויות, יוכל לאפשר נחת לפעילויות הקיימות. אפשר לחיות בצורה שמרחיבה את הדעת. עם כל ההיסטוריה פה מסביב, מטען כזה עוד לא הגיע. כולם מקבלים, מקבלים עליהם. עול מלכות שמיים, שמיים זה מזה.